שלום כולם, בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 לאוקטובר 2015. ירח היום בתאומים, עושה זווית משולשת לראש דרקון בבוקר, וזה מביא איתו סוג של אנרגיה מאוד קסומה. יש מבנה של עפיפון בשמיים, אנרגיה שיכולה לגרום לנו קצת לרחף מעבר לזמן ולמרחב ולמציאות, וגם לעשות לנו יותר ברור מה הייעוד שלנו, וגם להרגיש חיבור פנימי אליו. החוט שמקשר אותנו לאדמה מגיע דווקא בדמותו של המולות לשבתאי בצהריים, שיכולה לעלות הרבה רגשות קשים בתוך מערכות יחסים, והרגשה שלא משנה כמה אנחנו עשינו טוב בשבועות האחרונים וכמה אנחנו הצלחנו, עדיין יש מישהו או מישהם ש... ציפינו שהם יהיו הרבה יותר תומכים והרבה יותר חיוביים, והם פשוט לא עומדים בציפיות שלנו, או שלחילופין הם נותנים לנו את ההרגשה שאנחנו לא עמדנו בציפיות שלהם, ואנחנו מרגישים שהם שופטים אותנו יותר מדי, או קרים אלינו יתר למידה. מה שמאוד חשוב שנעשה בזמן הזה, זה שדווקא... נתרכז בערך העצמי שלנו ובאיך שהוא לא צריך להיות תלוי רק במה שאנשים אחרים חושבים עלינו, אלא בעיקר בעבודה הפנימית הבלתי נגמרת והמתמשכת והיציבה שאנחנו עושים בשביל לעבוד על החולשות שלנו ולהיות בני אדם יותר טובים. הדבקות שלנו במטרות האלה הם מה שצריכות, זה מה שצריך בעצם להשפיע על אם אנחנו מרוצים מעצמנו היום, או לא מרוצים מעצמנו היום. הערב אנחנו צריכים להיות ממש, ככה, לשים לב, כי אנחנו יכולים להיות מאוד רגישים, יש זווית של 90 לנפטון, ואנחנו יכולים להיפגע, או לפגוע יותר בקלות. אל תהיו קשים, אל תהיו מרים, תזכרו להסתכל על חצי כוס המלאה בחיים שלכם בזמן הזה, והשאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם היום היא, איפה המצפן שלכם? במצפון? איפה העוגן שלכם? איפה הנמל שלכם? האם הם שם בחוץ? אולי הם פה בפנים. כאן בועז פיילר, תודה שהייתם איתי, אנחנו נתראה מחר.